יש לך אתגר מקבילים. יש לך כאן כמה תרגילים. תרגיל הראשון, תרגיל עליות מתח. תיישר את הרגליים כל זמן התרגיל, תתחיל לעשות 30 חזרות. תרגיל השני, תרגיל שכיבות צמיחה. חזרות. תרגיל הבא, 30 מקבילים, 30 חזרות. תרגיל אחרון, תרגיל הבטן, 20 סטים. 1, 2, 3, 4, 20 סטים. בואו נחזור על זה. סך הכל 20 עליות מתח, 30 עליות מתח, 30 שכיבות צמיחה, 20 בטן ו-30 מקבילים. בהצלחה.